הוא השיר הבא של נורית גלרון מתוך תקליטה החדש, הנושא אותו שם. אלי מוהר כתב, אתה לא הנחת ידך על כתפי לנגיעה אחת רכה. לנגוע זה חשוב מאוד. הלחין יוני רכטר, נורית גלרון. כשישבתי מולך, נתנו לדבר, יפה ומאומה. ויכולת לחוש שקשה לי מאוד, ויכולת לראות שמה. אז עברת פתאום לכיוון המטבח, וחזרת אחרי דקה. ובדרך לא שמת ידך על כתפי, לנגיעה אחת רכה. כן, אתה כה ישר וכל כך הגון, ואתה לא יכול לרמות. כשאתה לא אוהב, אתה לא יכול, ואת זה אי אפשר לשנות. אבל כשעברת ממש על ידי, והייתי כולי צעקה, אתה לא הנחת ידך על כתפי, נגיעה אחת רכה. לעולם, כי את זה את לא שוכחת, ועל זה את לא סולחת לעולם. כשהייתי איתך לא היית איתי, היית רק תמונה. הרשית לי רק לאהוב אותך, וכל חסד אחר נמנע. ושום חסדים לא רציתי ממך, אבל באותה דקה הייתי רוצה, הייתי זקוקה לנגיעה אחת רכה. עכשיו לבדי עם הרגע ההוא הקר, יודעת עד כמה ליבך הוא עני וכמה יופייך הקר. אך אותה אהבה למרות רצוני עדיין שמך מבקע, עדיין קורא לידך אל תפי